קורא חברים, לשתף, לשתף, אני פה, יש בננות מאחוריי, ועקב אני אסביר לכם מה קורה פה. אבל קודם קצת האינטרנט, אנחנו ממשיכים פה מההפגנה החשובה פה, המחנה הלאומי בירושלים, ליד בגן, ליד הכנסת. יש פה הרבה בננות, פה רשום רפובליקת הבננות בגן, בגן, אל תחריבו את הדמוקרטיה שלנו. חברים, לשתף, לשתף, לשתף. כל הכבוד למצטרפים הראשונים. חברים, עוד מעט נסביר לכם מה עשינו פה, איזה מיצג גדול למחנה פה. כמו שאתם יכולים לראות, ממש מאחוריי. יש פה הרבה בננות, מה הבננות האלה, מה המטרה שלנו. אני כבר אסביר לכם, בינתיים תמשיכו לשתף. אנחנו יודעים שיש כאן בעיות בקו, בעיה באינטרנט. אנחנו נביא לדאוג לכם, לעבוד לכם. אני לא אצליח להגיע היום, להעביר לכם את השידור ותשתפו. שבו רשום רפובליקת הבננות של בג"ץ. בג"ץ, אל תחריבו את הדמוקרטיה שלנו. בואו ננסה להגיע לזווית יותר טובה כדי להראות לכם. בינתיים אתם מוזמנים להמשיך לשתף אותנו. בואו ננסה להגיע לזווית טובה כדי לסדר לכם כמה שיותר טוב את השלט. בירושלים באנו להגיד לשופטי בג"ץ שאין זה מתוכם לפסול חוק יסוד. כמו שהתחלנו להסביר לנו קודם, המהלך פה מאוד פשוט. לפני 40 שנה בערך באו שופטים והרחיבו את זכות העמידה, כלומר הם אמרו שכל אחד כמעט יכול להגיש עתירה בכל נושא, עד אז רק מי שנפגע יכול להגיש בג"ץ, ואחרי זה הרחיבו את זה, שכלומר כל ארגון, כן, כמו הג'ינג'י, כמו כל הארגוני השמאל הקיצוני, המוקד להגנת הפרט, שיותר נגד הריסות בתי מחבלים, כל אחד כזה פתאום יכול להגיש עתירה בכל נושא. אחרי זה, אחרי שהרחיבו את זכות העמידה, גם הכל שפיט, כן, בג"ץ יכול לדון בכל נושא, אין נושא שהוא לא יכול לדון בו. הוראות פתיחה באש של חיילי צה"ל יכולים, כן, מחיר החלב יכולים, הריסות בתי מחבלים יכולים. זה היה השלבים הראשונים של ההפיכה המשפטית, אבל אז הגיע אהרן ברק ועשה, כן, תקע באמת את הפעם הראשונה על משהו משמעותי. הוא בא ואמר בעצם שכוחם של חוקי היסוד, שעד אז היה חוק רגיל, חוק יסוד של הכנסת לא היה משהו מיוחד, כן? חוק יסוד הוא מעל חוק רגיל, הוא יכול לפסול חוקי רגילים על סמך חוק יסוד. זה דרך אגב, חוק יסוד שעבר ברוב קטן של 30 מול 20, לא עבר ברוב גדול, לא עבר אפילו ברוב של מעל 60, כן? אלא רוב רגיל, 30 מול 20. זה היה בעצם ב-92, ב-94, השלבים הנוספים של ההפיכה, הפיכה המשפטית, כן? ממש, כי לא העם אמר את זה, לא היה גם שיח ציבורי בנושא הזה. וזה בעצם היה השלב שאז פחות או יותר לאט לאט בביזים קטנים, כל פעם בג"ץ לעצמו לקח לעצמו עוד ועוד ועוד, אבל כל הזמן, גם אהרן ברק וגם שופטים אחרים באו ואמרו, חוקי יסוד זה רק הכנסת, אנחנו לא ניגע בחוקי יסוד. אם לכנסת לא טוב חוק יסוד מסוים שישנו, אם הם רוצים שיקראו חוק יסוד אחר. ועכשיו הם באו, בג"ץ, כן, ראינו את זה בחוק יסוד הלאום, שהם דנו בחוק יסוד, ובשנים האחרונות דנים ועוד ועוד חוקי יסוד, אבל הראשונה עכשיו בג"ץ, אנחנו רואים איך הולכים כנראה לבטל חוקי יסוד שהכנסת חוקקה לרוב של 61, כן, לא רוב מקרי, לא רוב מזערי, רוב רגיל של הכנסת, רוב גדול, רוב מוחלט. והם רוצים לבטל את זה. לא רק הם דנים, כן, אסתר חיות כמובן, הרחיבה את הדיון ל-15 שופטים, כדי להכניס לשם את השופטים החדשים שגדעון סער החליף, כדי שכנראה יהיה לו שם את הרוב, והם הולכים גם בנושא הסבירות וגם בנבצרות, כנראה הולכים לבטל חוקי יסוד שהכנסת חוקקה, ושניהם זה חוקי יסוד אמיתיים. כן, אומרים לנו, כל מילה תשימו חוקי יסוד, לא, אלה חוקי יסוד אמיתיים. אז לכן באו לפה אלפי אנשים,
להגיד שאנחנו לא מוכנים להיות רפובליקת בננות של בגד. אנחנו לא רוצים לחיות בדיקטטורה של בגד. אמנם, מה שקורה היום, יש פה שני צדדים, אבל זה לא ימין מול שמאל, אל תתבלבלו. יש פה מחנה דמוקרטי, מחנה שבעד הכרעת הרוב, מחנה שנגד הדיקטטורה, גם דיקטטורה של נבחרי ציבור וגם דיקטטורה של השופטים, וצד שני, שבעד אוליגרכיה משפטית, שבעד דיקטטורה של שופטים. למה? כי לא מתאים לו שיהיו חברי כנסת או שרים שלא מוצאים בעיניו. הוא רוצה לשלוט, ועם השליטה שלו היום היא על ידי השופטים, למרות שזה לא דמוקרטי, זה מה שהוא רוצה, שלא יבלבלו את השכל. אז זה האמירה שלנו פה, ולכן באנו היום, ולכן המיצג של רפובליקת בננות. כי שופטי בית המשפט העליון הופכים אותנו לרפובליקת בננות. כמו באפריקה, כמו בדרום-אמריקה, כמו באסיה. הם הופכים אותנו למדינה שבה אין דמוקרטיה. רפובליקת הבננות של בגד, יש להם אפילו דגל. תראו את הקיצרים שלנו, חכמית, פוגלמן. חכמית, אחריות כמובן. אתה לא תחליט, יצחק, עמית. אתה לא תחליט, יצחק עמית. כן, שופט בית המשפט הנשיא הבא שרצו, כן, אם תהיה שיטת הסניורטי, הוא אמור להיות הנשיא הבא של בית המשפט העליון. שמי שלא קרא, כתבה של קלמן ליבסקין במעריב לפני שבוע על ליכודי העניינים לכאורה שלו. כן, תבינו מה קורה במדינה, כן, ליכודי עניינים של שופטי עליון, אנחנו מכירים, הקראנו לכם קודם, ליכודי העניינים של אסתר חיות, גם לעוזי פוגלמן, יש ליכודי עניינים. אבל ליכודי העניינים שלהם הם לא חשובים, אף אחד לא מדבר על זה, אף אחד לא אומר שחיתות. צריך להבין את החברים מה שקורה במדינה הזאת. תודה לכל מי שחושב בדרך. אתם תראו, תלינו פה גם כמה שלטים מאוד יפים מאחור, אתם יכולים לראות. נעשה לכם את השיפוט פה, תליך לנו שלט תאות ברק, זה מאוד, תראו איזה יופי דגלי ישראל פה. ננסה להיכנס, קודם החלפתי אינטרנט, אולי עכשיו זה לא יתקע. בודק, אם שרוץ פה פה דמוקרט, זה נכון. חבר'ה, לשתף, כל מי שמשתתף, שיצור לנו בקשה, שיצור. בגד תפסול אותנו. עכשיו אתה יריב לוין, כולנו איתך.